תגיד השאלה פה, איזה חדר חבל לכם על הזמן, מה? פתאום היא נכנסה עם תרבוקה, עושה לנו רעש, עושה לנו ישנה עדיין וגם סינבי. אתם ישנות פה, אנחנו ישנו באוהל. אני בגילי צריכה לישון באוהל? שתלך הפיליפינית לישון באוהל. תראה איזה מקום יש לכם אתם, חבל לכם על הזמן. טוב, קמנו, יאללה. קומי, למה לא ישנת עם שיעה? ואז כאילו, בום. היא אמרה לי, מה, את לא ישן עם צ'יה? למה הלכת לישון עם צ'יה? תסתמי כבר, די עם זה. מה יש לי סתום? למה לא ישן בחדר עם צ'יה? תסתמי. אמרתי, די. די. עד כאן, והיא ממשיכה. יכלת לישון שם, אחלה מיטה יש לו. לא מבינה. תסתמי, תסתמי. יש לי חבר בבית, וזה לא מתאים, אוקיי? מה זה קשור? יש לי גבול. חלאס, תסתמי. מה זה קשור? תסתמי. אנחנו תסתמי. תסתמי, באמת. די, יש גבול. אני לא רוצה שהיא תמשיך לרדת עליי בכיוון שאני לא לוקחת כסף ממבוגרים, שאני עושה מסע שלהם, או אני שוקבת איתם. אני לא זונה, אוקיי? תסתמי. את נפגעת? מאוד. אז אני לא אדבר איתך. יופי, ביי. זהו, ביי. ביי. לכי לעזאזל. תמחי את. אני ראיתי כבר את נעמי יוצא לעשן בין האוזניים. היא נעלבה מהסיטואציה הזאת. תקשיבי, תמי, זה פעם אחרונה. זה פעם אחרונה שאת עושה שחוק על אנשי איתי. לא, זה לא מסכים. למה את נפגעת מכל דבר? נפגעתי. לא כל דבר, אבל אני לא אסכים. יש לי חבר בבית, ו... לא, אז מה? אז מה? מה זה אז מה? תמי, נתתי לך... למה את נפגעת מכל דבר? נתתי לך לרדת עליי כל כך הרבה. לא ירדתי עליי. ושחקתי על זה, אבל... לא ירדתי עליי. תמי. אל תצעקי עליי. על זה אני לא אסכים. אל תצעקי עליי. על זה אני לא אסכים. לכי את, לכי את, בסדר? לא רוצה לדבר. לכי את. אבל אני לא לשמוע אותך, לכי מפה. טומטמת, סקנה. ועוד דרמה נפתחה לנו. לא מספיק שיש לנו את המתח בין סילבי ומיטל, השחקניות הכי חזקות בקבוצה. יש לנו עכשיו מתח ודרמה בין נמי ותמי, שמבחינתנו הם צמד חבד ובין החברות הכי טובות פה.